אתמול קפצנו מסימן שין י"ט שאנחנו עוסקים בו לסימן שין כ"א. דיברנו על קליפות, קליפה. האם לקלף, יש בזה בעיה של בורר, אין בעיה של בורר. ראינו את הדעה של הרמ"א ואת הדעה של השולחן ערוך ואת הדעות השונות שהסבירו למה השולחן ערוך לא הביא את נושא הקילוף בתור בסוף סימן שין י"ט. היום נחזור חזרה לסימן שין י"ט, אבל נחזור לסעיפים הראשונים ונדבר על קילוף אחר קצת, וזה נושא של מלילת מלילות. וניתן הקדמה קצרה. אנחנו מכירים שיש למתת אבות מלאכה. למתת אבות מלאכה זה איזשהו נתון שאנחנו יודעים את המספר. גמרא דנה איך לומדים את המספר הזה. אבל יש כמה מלאכות שהן מאוד מאוד דומות אחד לשני. וצריך להתאים תמיד לדקדק ולדייק מה ההבדל בין המלאכות. חלק מהמלאכות שדומות קשורות למלאכת בורר, יש לנו מלאכת בורר, יש לנו דש, יש לנו מרקד. כל המלאכות הללו הן באמת, תפקידם הכללי היא לברור פסולת. אז בכל אופן זה מלאכות שונות, שאת כולם עשו במשכן, אבל צריכים להגדיר באמת האם יש הבדל בין המלאכות או רק השם של המלאכה או צורת המלאכה הוא השונה, אבל המלאכה בעצם היא אותה מלאכה. והיום בעצם אני רוצה לעסוק בהבדל בין מלאכת בורר לבין מלאכת דש. קודם כל, מה זה הדישה? הדישה בפשט שהיו לוקחים את הגרעינים של החיטה, צריך לקלף אותם לפני שאפשר לטחון אותם. לפני שבוררים אותם, צריך גם לקלף אותם. הקילוף של החיטה, הקליפה של החיטה קוראים למוץ, וצריך לקלף את המוץ. כיוון שמדובר פה בכמות מאוד מאוד גדולה של גרעינים שצריך לקלף אותם, אז היו שותחים אותם על הרצפה במקום שקוראים לו גורן, שם הייתה נעשית גמר המלאכה, אחרי שהיו אוספים את כל האלומות לגדיש, והגדיש היו מביאים אותו לגורן, ובגורן היו שותחים את הגרעינים על הרצפה, היו מפרידים את הגרעינים מהשיבולים, ואז היו מעבירים על הגרעינים כלי שנקרא מורג. השור היה מושך את המורג על גבי הגרעינים. מורג זה משטח עץ מחוספס בחלק התחתון שלו, והשילוב הזה בין המורג לבין הגרעינים שנמצאים על מקום קשה היה גורם לכך שהקליפה הייתה נשברת, הקליפה המוץ של הגרעין הייתה נשבר, ואז יש לנו תערובת של קליפות, גרעינים, אבנים, כל מיני דברים. אז היו מחכים לזמן שיש רוח והיו זורים את המעיפים ברוח את התערובת הזאת, הרוח הייתה לוקחת את הקליפות, את המוץ, מעיפה אותם, והגרעינים היו נופלים למטה. אז זה היה השלב של הקילוף של הגרעינים. ולמה אני חשוב לי להסביר את הדבר הזה? כי באמת פעולת הדש היא פעולה של קילוף, אבל הפעולה הזאת לא נעשית סמוך לאוכל, אלא היא נעשית בגורן, עוד לפני שאוכלים. הרבה לפני שאוכלים. ואם אתמול דיברנו על קילוף, שקילוף לפחות לפי הרמ"א, יש בזה גדר של בורר, הזכרנו שהשולחן ערוך לא מזכיר קילוף של פירות וירקות. ולמה הוא לא מזכיר? כי הוא אומר שהקילוף, הזכרנו שתי טעמים. קילוף, כל עוד שאנחנו בעצם לא מפרידים את הקליפה, היא אוכל. או אמרנו גם שהקליפה היא שומר לפרי, וכן זה אוכל. אבל כאן זה לא אותו דבר. כאן הדישה היא פעולה של קילוף, אבל לא נעשית סמוך לאכילה, היא נעשית בשדה. ו... כמובן, הפעולה של הדישה היא נעשית, כמו שאמרתי, עם המורג, עם יש איסור הרי לא תחסום שור בדישו. הכוונה היא פה לא לשים חסימה על הפה של השור בזמן שהוא דש את החיטים. אז זה עוד איסור שלא קשור ללכות שבת, זה איסור שקשור לאיסור חסימה של השור, איסור בפני עצמו, אבל זה הפעולת הדישה. במה אנחנו עוסקים פה בשבת? אז בשבת ודאי שהאדם לא יעלה בדעתו לדוש את החיטה, אבל השאלה היא האם מותר למלול מלילות. מה הכוונה לא מלילות? הכוונה היא לקחת את הגרעינים, לקחת קומץ של גרעינים ביד ולפרוח אותם ככה בין האצבעות ולאכול את הגרעין. לקחת גרעינים של חיטה, חיטה טריה, ולמלול אותם ככה על ידי המלילה. אנחנו מפצחים את הקליפה, את המוץ מהגרעין ורוצים לאכול את זה. אז גמרא במסכת ביצה וגם במסכת שבת דנה בזה, והגמרא אומרת שהאושפזיכין דרבה ברב חנן אבל איסוריתא דחרדלה. הוא היה לו כאילו חרדל
שהיה חרדל גם כן, מגיע בתור שיבולים כאלו, או גרעינים כאלו שחרדל, שאל אותו, מהו לפרוחי ולמי חלמיניו ביום טוב? אז הוא שאל אותו לגבי יום טוב, אבל, ואז הגמרא מגיעה פה למסקנה שדישה ככה כלאחר יד לפרוח את המלילות של החרדל, אז ביום טוב מותר, אבל בשבת אסור, ככה לפי דעתו של רבא. והבאי אומר שבכל מקרה אסור למלול. אז הנה, זה המלילה, האם מותר למלול? זה מה שהוא שאל אותו. והגמרא במסכת שבת אומרת, לגבי חבילי שאה ואזוב קורנית, כתוב כותם ביד ואוכל, ובלבד שלא יקטום בכלי, ומולל ואוכל, ובלבד שלא ימלול בכלי הרבה. דברי רבי יהודה, חכמים אומרים מולל בראשי אצבעותיו ואוכל, ובלבד שלא ימלול בידו הרבה כדרך שהוא עושה בחול. אז לכאורה, לפי הגמרא פה, מותר למלול בראשי אצבעותיו. מקודם הגמרא הביאה מחלוקת רבא ואביי, האם בכלל מותר למלול, ובגמרא מסכת שבת, לכאורה כתוב שמותר למלול בראשי אצבעותיו, ובאמת הראשונים נחלקו מה ההלכה, האם מותר למלול בשבת מלילות, ומה הבעיה? הבעיה היא פה זה פעולת הדישה, אלא שזה לא בדיוק דישה, כמו שהסברתי מקודם, ככה לא, לא דשים, אלא זה ככה פעולה שעושים בשביל האכילה, אבל בכל אופן זה לא גדר של כילוף רגיל, אלא בכל אופן יש פה פעולה שאם אני, איך אני מסתכל על התוצאה של הפעולה הזאת, זה פעולת הדישה. אז יש לנו מחלוקת, התוספות אומרים, תוספות והר"ן פוסקים שאסור למלול בשבת. דווקא ביום טוב מותר, אבל שיבולים אסור למלול אותם בשבת, ודעת הראש והריף מותר למלול בשבת בשינוי, וביום טוב מותר למלול אפילו כדרכו. אז תסתכלו, מי שיש לו ספר פתוח, תסתכלו בשולחן ערוך בסעיף ו', אומר, אין מוללים מלילות. אסור למלול מלילות, אלא מולל בשינוי מעט בראשי אצבעותיו. אז צריך, כדי למלול, צריך שני תנאים, אומר השולחן ערוך. צריך, מותר למלול בשינוי, כן? אלא מולל בשינוי וגם מעט בראשי אצבעותיו. ואם תסתכלו, המשנה הברורה מסביר, אין מוללים, מלילה הוא שמולל השיבולים כדי לפרק הדגן מתוכם, ואסור מפני שנראה כדש. זה לא בדיוק דש, כי אמרנו דש עושים עם מורג וכדומה, אבל זה הפעולה של הדישה בתוצאה. אלא בשינוי, בגמרא היית שם מולל בראשי אצבעותיו, וזהו השינוי, שאינו מולל בידו. ומה עוד כמר מעט, אנו שלא ימלול בהם רק מעט. והוא הדין בשרביטים של קטניות, שאין להוציא מהם הקטניות, רק מעט ועל ידי שינוי. אומר, וצריך עיון, לכל העולם נוגעים היתר, אומר המשנה ברורה. ככה היו פותחים קטניות בשבת ואוכלים אותם. צריך לומר, כיוון שעודם לחים, ואף השרביטים אוכלים אותו, לא וכמפריד כמפרק, רק כמפריד אוכל מאוכל. אבל יבישים או שם מיני קטניות שאין השרביטים רואים לאכילה, כגון פולין ושומסומין, אסור לכל העולם בלי שינוי. אז אם כך, שולחן ערוך, פוסק שצריך שני שינויים. מעט, מותר למלול מעט בראשי אצבעותיו, והמשנה ברורה מדגיש שזה באמת כל עוד שהשרביטים אוכלים אותם, אז מותר את השינוי הזה. כן, אומר הרמ"א, ואף על פי שמפרק האוכל מתוך השיבולים, אינו הועיל ואינו מפרק רק כי לאחר יד כדי לאכול, שרי. ויש מחמירים, ויש מחמירים. אחר כך הוא אומר, לכן אסור לפרק האגוזים, לוזים או אגוזים גדולים מתוך קליפתם הירוקה, וטוב להחמיר, מאחר שיכול לאוכלם בלא פירוק. אז מה הוא מדבר? הוא מדבר פה על דישה, על מלאכת כן דישה יש בפירות. מי שיודע שהאגוזים, אגוזי מלך, אגוזי פקן, אגוזי לוז, גדלים בתוך שתי קליפות. יש את הקליפה הקשה הירוקה, שהיא לא, היא בדרך כלל נופלת בזמן שקוטפים את הפירות, ויש את הקליפה הקשה שאותה אנחנו מפצחים. אז השבירה של הקליפה הירוקה היא בעצם הדישה, שאני מוציא את המוץ בעצם, ודרך אגב, גם לכחיתה יש שתי גרעינים, יש את המוץ, ויש את הגרעין, את הקליפה הדקה שנקראת מורסד.
אז אומר הרמ"א, בגלל שהאיסור למלול, אז אסור לנו להוציא את האגוזים מתוך הקליפה הירוקה, לפרק את האגוזים מתוך הקליפה הירוקה, זה המלילות בפירות. אז יש לנו פה, צריך להגדיר באמת, מה זה מלאכת קילוף שמותרת, כמול ראינו, ומה זה מלאכת דש שהיא אסורה. יש בזה הרבה הגדרות דקות. ההגדרה של העגלתה הפשוטה, שמלאכת דש, כמו שאמרתי, בדרך כלל הדישה לא נעשית סמוך לאוכל, בדרך כלל הדישה נעשית עוד לפני שמביאים את האוכל הביתה. זה נעשה בשדה. גם הכילוף האלו של הפירות נעשה בשדה, לא נעשה בבית. ולכן, דישה בכל דישה אסור, גם אם אני רוצה לאכול את זה לאלתר, אסור, אלא אם כן יש לי שני שינויים. כלומר, זה לא מלאכת כילוף שאמרנו שאם אני עושה לאלתר מותר. הדישה זה מלאכה בפני עצמה שאסור לעשות אותה בשבת, אלא אם כן אני עושה את זה כלאחר יד עם שני שינויים בכמות מעטה, אבל גם אם אני עושה את זה לצורך אכילה מיידית, זה יהיה אסור. באופן רגיל. איפה אנחנו נתקלים במלאכת דישה בשבת? אז הפוסקים האחרונים דנו בשאלה, האם מותר לקלף בוטנים בשבת? הבוטנים יש לה שתי קליפות, יש קליפה קשה, חומה, ויש את הקליפה האדומה שנמצאת על הבוטן. הקליפה הקשה היא בעצם נחשבת כמו המוץ, ואותה כשאני הייתי ילד, היו רוב הבוטנים שהיו אוכלים, היו מביאים אותם עם הקליפה הזאת, היו באים בזוגות כאלו, זה כבוטן גדל בתוך קליפה חומה כזאת, היינו מפצחים את זה ואוכלים. היום קשה להשיג את הבוטנים האלו עם הקליפה הקשה. רוב הבוטנים שמוכרים אותם היום בחנויות, מוכרים אותם כבר מקולפים. אז יש פוסקים שרצו לומר שהיום קילוף הבוטנים זה דישה. למה? כי מוכרים לך היום, זה לא כמו, זה הרי ההבדל בין הכילוף לבין הדישה. דישה זה דבר שנעשה לא סמוך לאכילה, אלא מקלפים אותו רחוק לפני האכילה, הרבה לפני האכילה. ולכן, כיוון שהיום המציאות השתנתה, והיום מקלפים את הבוטנים בבית החרושת, בכל מיני מקומות, אז יש כאלה שאומרים שהכילוף של הבוטנים זה דישה. נכון, זה לא כל הפוסקים פסקו ככה, ושבת הלוי למשל כותב, מביא את זה, ואומר שבמציאות היום מוכח שכילוף הבוטנים זה בדיוק מה שהמרמה מזכיר פה, הכילוף של הקליפה הירוקה באגוזים, שלא עושים את זה סמוך לאכילה, עושים את זה הרבה לפני כן. נכון, אבל יש עדיין פוסקים שהתירו את זה, כי זה לא דומה לאגוזים שכולם מקלפים אותם לפני כן, עדיין אוכלים את הבוטנים האלו גם ככה, אפשר להשיג גם ככה בוטנים, אבל הוא אומר, רוב הבוטנים כבר נמכרים בחנויות שהם מקולפים, ולכן יש פה בעיה של דישה. טוב, אבל באמת, אריאל אחת, הגדרנו קצת מה ההבדל בין דישה לבין בורר. אחרי שדיברנו על כילוף, אז הזכרנו את ההבדל, ככה חזרנו להתחלה והסברנו מה ההבדל בין מלילת מלילות לבין כילוף, שהכילוף, לכאורה שחנוך בכלל לא הזכיר אותו, ולכאורה באופן פשוט הוא מותר, לבין המלילת מלילות, שזה מלאכת דש, ששולחן ערוך הזכיר שצריך לעשות שני שינויים, גם מעט וגם בראשי אצבעותיו, שזה כלאחר יד, רק בצורה כזאת זה מותר.